שמעון, תראה לנו. רגע, פה יש קצת מים. זהו, תתחיל מההתחלה. ישר, תקום, כן. לא, ככה הם. תראה לנו איך הגרוזינים, שמעון. קצת לצד. אתה גדלת משפחה גרוזינית, תראה לנו. מלא שערות. מה זה וידאו, כן? מתחילים ככה. רגע. שמעון, כנס לתפקיד. מתחילים ככה, 1.20 מטר. שער מדהים יש עוד שבא. בן שלי, אבו. אישה שלו. אמרתי. שער מדיני. הגיע אורגוס. סמנה. סלוט. אבסולוטים. אישה שלו. אוהב אותה. אבא גדולה. שלוש. זהב ביד. אבא גדול. אבא אוהב אמא. מברך אותי. אוהב סיימון. אוהב בא בהצלחה. אושר. ילדים בנים זכר, רק שמי סוסו. אני רוצה שמי סוסו, אמא שלך מרינה. אוהב אותה אמא שלך. מגדל ילדים. אוהב, תיתנו לי מגיס, עליי, כל השנים. מגדל, אמא שלום. בוטישי, שלומי. שים מוזיקה, להקת ליידי מנדרים. הם מביאים להקת ליידי, זמר אמריקאי. אבל הם מתחילים ככה, אופס, כולם קמים. סרט הריקוד. בן שלי אוהב אותך. המון. אני קונה לך, תדע. עליי. כל זה יהיה שלך, לא מחדלושה. אבא שלי, אבא! כמה תודה, רוצה להגיד אותך. אמא אוהבת אותך, אמא שלי. מה עשתה פה? מסכנה ביטה. הלכה איפה במקום שלה. דקה דומי על זה, זה סבתא. עצלות אחד. סבתא, זזה. ברוך השם, סבתא חיה. מזיע. מברכת אותה. חיי סבתא מזיע. שלום. אושר. בריות! לא בריאות. בריות! ואז השולחן נגמר וכולם חוזרים כזה. והמון אהבה. זהו. טעם הטקס יום הזיכרון.